of Grace standing, and I watched him walk right through. Now security did not see him, they just held around his tomb. And there's a pretty little thing waiting for the king down in the jungle room. Now he's walking in Memphis, walking back into the heat of the beat, walking in Memphis. כמו שכולנו יודעים, משרד הבריאות קבע לפני מספר חודשים שהמכרה הזה מסוכן לבריאות. למרות זאת, גדעון סער, שהוא שר הפנים, החליט להעביר את נושא המכרה בדרך עוקפת את משרד הבריאות ולאשר את המכרה בצורה שלנו כתושבים לא תהיה הרבה הזדמנויות להתנגד ולא יהיה לנו הזדמנות להגיד את דברנו, שלא לדבר על משרד הבריאות שגם ממנו מתעלמים. לכן אנחנו החלטנו להתארגן ולא לתת לזה לקרות. הדיון אמור להיות ב7 לאוקטובר, שזה בדיוק עוד חודש ויומיים, דיון במועצה הארצית לתכנון ובנייה, ואנחנו מתכוונים להגיע לשם בהפגנה ענקית של תושבי ערד שרוצים להמשיך לחיות כאן בלי מכרות. אנחנו רוצים להמשיך לחיות. תעזרו לנו, תעזרו לעצמנו, תעזרו לכולנו להמשיך עם זה. אנחנו גם צריכים תרומות ואנחנו צריכים הרבה כסף לצורך המאבק. אפשר לתרום כספים גדולים. מי שרוצה לתרום סכומים גם קטנים יתקבלו בברכה. Take the load off that. Take the load for free. Take the load off that. And you put the load right on me. Take the load off that. Take the load for free. Take the load off that. And put the load. שרית כבר אמרה שנשארו לנו 33 ימים עד 7 באוקטובר, כלומר היא לא אמרה את זה, אני חושב שהחשבון שלי נכון, אני לא אתפלא אם לא. ואז בעזרת השם לא תהיה הישיבה המכרעת בנושא הזה, כלומר המקום שבו אנחנו יכולים להפסיד את הקטע הזה, שאפשר להפסיד את העיר. ובעיניי הדבר החשוב זה שנגיע לשם מספיק אנשים שידעו לעשות כאיש אחד דבר אחד נורא פשוט, לצעוק משפט יחד. זה הסיפור בעיניי, שלא תעיזו. עכשיו אני רוצה לעשות חזרה ראשונה. אתם יכולים לנסות לעזור לי? שלא תעיזו, שלא תעיזו, שלא תעיזו, שלא תעיזו, שלא תעיזו, שלא אם לא נזעזע את חלונות הוועדה, הדבר הזה יעבור. זה ככה עובד. תאמינו לי, הייתי שם. שלא תעיזו, שלא תעיזו, שלא תעיזו, שלא תעיזו, שלא תעיזו. הם לא